שלושה, ארבעה, כמה ספרת? 5 אנשים מחאו כפיים עכשיו? 6. חבר'ה, יש פה עמותה מרמת הגולן, מרמת מגשימים, שאוספים תרומות לעמותה של ילדים מוגבלים. אז לא נתבייש ללכת לתרום להם שם, מתביישים אפילו לבקש. חבר'ה, 2 שירים אחרונים ואחר כך נצא להפסקה ואחר כך סיבוב אחרון. אנחנו צריכים להגיע עוד לכמה מקומות. שבו, יאללה, תעלה. תנו לו מחיאות כפיים, משה. הופה, השיר תנו לו מחיאות כפיים, למשה. חבר'ה, רגע, השיר הזה, אמרתי לפני כן, שיר שהקלטנו לפני כחודש וחצי, שבים הביתה גם לחטופים וגם לכל אלה שחוזרים ליישובים שלהם מקריית שמונה ועד העוטף.